יום שישי הבא הוא יום האישה הבינלאומי. בכל שנה מגזין טיים בוחר 12 מנהיגות לגיליון יום האישה שלו. דווקא השנה יופיעו שם שתיים, דוקטור יעל אדמי ורים חג'אג'רה, שמדברות על מילה שכמעט נשכחה מהלקסיקון שלנו ודאי בעת הזאת. שלום. My mission is to help as much as possible families that lost their close members and still believe in peace. For me, this is the highest level of humanity. وعملية السلام تنفعش. The peace building can't come from one side without the other. If we want peace, we can do it alone. We need Israeli women that really believes in peace. אדמי. דוקטור יעל אדמי, שלום. ברכות. תודה. רבים מאיתנו חולמים להופיע במגזין טיים. את עושה את זה? קודם כל, מתי התבשרת על הסוג של זכייה הזאת? לפני כחודש. תגידי, את חושבת שהבחירה בכם קשורה למלחמה בעזה? לצערי הרב, כן. אוקיי. את חברה בנשים עושות ארגון מוכר של נשים ישראליות ופלסטיניות שפועלות, נכון, ברחבי הארץ, במטרה לקדם שיח, דבר שקצת נשכח בשנים האחרונות, ודאי בחודשים האחרונים. ואני רוצה קצת לשאול אותך, האם יש איזשהם חילוקי דעות אצלכם בתנועה מאז 7 באוקטובר? בוודאי. קודם כל, אנחנו תנועה ישראלית, כמו שאמרת, וחברות בה נשים אזרחיות ישראל, יהודיות וערביות, מרוחב הקשת הפוליטית, ובאופן טבעי וברור, האירועים של 7 באוקטובר הלמו בכולנו. וכל אחד במקום האישי, במקום הציבורי, במקום התודעתי, במשבר כזה או אחר, ואנחנו יחד מוצאות את הדרך שלנו עכשיו. אז איך הדרך הזאת נראית? נגיד, כדי להעצים את המשבר שחווינו, ב4 באוקטובר, 3 ימים לפני, קיימנו אירוע עצום באילך ובירושלים, עם מאות נשים ישראליות ופלסטיניות. זה מה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה, נכון? כן, כן. מהגדה, נשים, חברות רבות שלנו מעוטף עזה היו איתנו, נשים מכל העולם שבאו לתמוך בנו. היו גם נשים פלסטינים שחיות בהגדה המערבית? בוודאי, היו מאות נשים פלסטיניות, וצפו בנו בשידור החברות בנשות השמש מעזה. נשות השמש, נגיד, זה הארגון המקביל שלכם שפועל בשטחים הפלסטיניים, גם בעזה וגם בגדה. תנועת האחות שלנו הפלסטינית, של נשים שדורשות כמונו להקשיב לקריאת האימהות ולסיים את הסכסוך הזה. אני רוצה בכל זאת שתשתפי אותנו קצת בחילוקי הדעות ביניכם, מה האתגרים שעולים בשלב הזה? אז קודם כל, אנחנו במובנים רבים משקפות את המורכבות של החברה הישראלית, מכיוון שבתוכנו יש נשים שגרות בהתנחלויות, יש נשים הרבה ערביות ישראליות שתופסות תפקיד מאוד משמעותי בתנועה שלנו, בעיקר כגשר אמיתי ואותנטי ומחויב לנשים הפלסטיניות. כן. כי הן מצליחות לדבר את שתי השפות במובן העמוק שלהן. ואנשים שמהמרכז ואפילו מהימין אצלנו בתנועה חוו משבר גדול. ומה שאנחנו עושות בימים האלה זה שוב ושוב מתחזקות בהבנה עמוקה שמה שאנחנו רואים עכשיו במציאות, האומללה הזאת, הגהנום שכולנו חווים משני הצדדים, הוא תוצאה של זה שלא הצלחנו, לצערנו עד היום, למצוא דרך לחיות באיזשהו סוג של הסכמה, באיזשהו סוג של הבנה שיש פה אנשים שצריכים לחיות כולם בכבוד, בחירות, ולאפשר לכולנו לגדל ילדים בביטחון. יש איזה כעס מסוים מבחינתכם על הצד השני בעקבות מה שראינו ב7 באוקטובר? הכעס קיים, מובן, אכזבה, תסכול, זעם. אכזבה ממי? גם מהעם הפלסטיני או מההנהגה הפלסטינית בעזה? אכזבה מזה שבסופו של דבר המציאות חיזקה את הקיצוניים ולא אפשרה למתונים הרבים שכל כך רוצים לחיות פה בשלום, להשמיע את קולם ולנהל את המציאות שלנו. אתן בקשר עם נשים בעזה גם בתקופה הזאת? קודם כל זה מאוד קשה, מאוד מאוד. אנחנו במהלך החודשים האחרונים, גם בעזרת החברות הפלסטיניות שלנו, שהם שם יש להם אפשרויות יותר טובות להגיע לקשר, גם שומעות, גם לצערנו הרב, חברות שלנו מעוטף עזה כבר לא איתנו, שהיו באירוע ב4 באוקטובר, כולם בוודאי מכירים את ויויאן סילבר, חברתנו,
ונשים, נשות השמש מעזה, גם הן כבר לצערנו לא איתנו. אני אספר לך סיפור שבשביל... משהו נסדק בך ככה באופן אישי? יצא בי זעם, זעם קשה מאוד על זה שלא הקשיבו. על זה שההתנהלות שלנו לאורך כל כך הרבה שנים, אנחנו קמנו אחרי צוק איתן, לפני כ10 שנים, כשאמרנו לא יכול להיות שנמשיך עוד סבב ועוד סבב ועוד סבב. תושבי החברות שלנו מהעוטף משלמות על זה מחיר גבוה, והעולם ממשיך להתנהל, מנהלים את הסכסוך, מצמצמים את הסכסוך, והפצצת זמן הזו מתקתקת מתחת לפני השטח. יעל, קחי אותי שנה קדימה, איך היית רוצה לראות את המרחב הזה? אני מאמינה בלב שלם שיש לנו הזדמנות גדולה. אני אספר לך, אחרי 6 הימים היו כבר הצעות לשלום עם מצרים. לא נעננו להם. שיש עכשיו אזעקות בצפון, בקיבוץ מנרה. אם יש שם משהו חריג, אנחנו כמובן נעדכן. יעל, כן. היו הצעות קונקרטיות למהלכי שלום איתנו אחרי 6 הימים. לא נעננו להם. עזר ויצמן, נדמה לי, אמר שכל מאמצי השלום הם נאיבים ומכוערים, או איזושהי מילה מהסוג הזה. כן. את יודעת, אבל יבואו אנשים שיגידו לך, אוקיי, חלפו שנים על גבי שנים במלחמת 6 הימים, כולם עשו טעויות כנראה בהקשר הזה. עכשיו, אם תשאלי את רוב הפלסטינים, את יודעת מה אני הולך להגיד לך. תן לי עוד רגע רק להשלים. רוצים את שטחי 48 ולא את 67. תן לי עוד רגע רק להשלים את הרעיון. ב6 הימים אחריה היו הצעות ולא נעננו להם. לאחר מכן חווינו כולם את מלחמת ההתשה, לצערי גם אח שלי שילם בחייו. ראיתי את המחיר מאוד מקרוב. אחר כך הגיעה מלחמת יום כיפור, ורק אחריה, 4 שנים לאחר מכן, הבנו שבעצם אפשר היה לעשות את השלום גם קודם. אני מאמינה ומקווה ומתחייבת לפעול שגם מהדבר הכל כך נורא שקורה עכשיו, אנחנו כולנו נמצא הזדמנות חדשה, כי היא מונחת על השולחן לפנינו. זה רגע היסטורי, שיש איחוד חזק מאוד של מדינות מתונות בעולם הערבי, בעולם המערבי, שרוצים לחזק אותנו, מבינים את החשיבות של סיום הסכסוך, מציאת הסכמים, כדי שנוכל כולנו פה לחיות בשלום. יש הצעות מאוד מאוד מפתות, שצריכים כמובן הכל באחריות וברצינות לבחון, אבל ללכת לקראת יום חדש שמחכה לכולנו. מתוך הדבר הנורא הזה, מאוד דומה למה שהיה במלחמת יום כיפור, יכול לצמוח עתיד של נורמליזציה, עתיד של הכרה בינלאומית בזכות שלנו לקעקע את החמאס על החלום שלו להשמיד את מדינת ישראל, כי רק אופק מדיני, רק משהו שייתן תקווה לכל האנשים פה, יוכל להבטיח לכולנו חיים של ביטחון ושלום וחירות, וכולנו ראויים להם. דוקטור יעל אדמי, עם חברתך מהצד הפלסטיני, רים חג'אג'ני, עכשיו במגזין טיים, ביום האישה הבינלאומי. תודה רבה לך על הדברים האופטימיים. אני בספק אם יש מישהו למעלה שמקשיב להם, אבל יכול להיות שבסוף... אנחנו נמשיך לצעוק ולזעוק עד שיקשיבו כולם. תודה רבה. לך. תודה.